בסייעתא דשמיא, אני רוצה לדבר היום על ל"ג בעומר. אתם צריכים לשים לב, החתם סופר כותב בדרשות, עמוד רפ"ב, בימי הספירה הם מחולקים, 16 ימים לגמח, זה הימים של בן אדם לחברו, אבלות על רבי עקיבא, 16 ימים לתפילה, וזה מתחיל ביום ל"ב בעומר, ועוד 16 ימים לתורה. הוא אומר, כי זה השלושה עמודים שיש, נמצא, שהזמן שמתחילים את העבודה, את הימים של העבודה, מתי הם נגמרים? ביום ל"ב בעומר. ומפה נשאר עוד לב טוב לתורה. הוא אומר, כשבן אדם גומר, במה גומרים את הימים של התפילה? בתפילות על רשב"י, כשהשם יקבל את תפילותינו. אני רוצה שתשימו לב דבר מאוד מעניין. רבי עקיבא היה רבי של רבי שמעון בר יוחאי. הוא לא זכה למה שעושים לרבי שמעון בר יוחאי. רק רבי שמעון בר יוחאי זכה לאף דבר שאף אחד לא עשה. למה דווקא הוא זכה יותר מכולם? שמעתי הרגש נפלא מהרב מנשה ישראל רייזמן, שהוא אמר ככה. הוא אומר, רבי שמעון בר יוחאי אמר, לא תשכח תורה מפי זרעו. עמד ונשבע. הוא אומר, שימו לב, הראשון שכתב את הדברי תורה, תורה שבעל פה אסור היה לכתוב אותה. רק דברים שבכתב אתה מותר לכתוב. תורה שבעל פה הייתה כולה בעל פה. הראשון שאמר לרבי אבא, תכתוב את כל ההידרה, זה רבי שמעון בר יוחאי. אחר כך רבי כתב את כל המשניות. אחר כך רב אשי והמימר ורבינה כתבו את כל השס. רבי יוחנן כתב את כל הירושלמי. נמצא שבזכות מי היום יש לנו את כל ארון הספרים הענק שלנו. את כל התורה שנשארה ונשארנו תורת משה וכולם עומדים ויודעים את מה שהתורה שבעל פה אומרת ומחדשים חידושי תורה. הכל התחיל מכוחו של רבי שמעון. רבי עקיבא לימד, אבל רבי שמעון דאג שהתורה תישאר בידינו. מפה לומדים כולנו להכיר טובה לרבי שמעון בר יוחאי. לשמוח בשמחתו על זה שכל התורה נשארה בזכותו אצלנו. אני רוצה להביא לכם שתדעו שבכל שנה, כך כותב בספר פרי צדיק לרבי צודוק הכהן מלובלין, הוא כותב, בכל שנה כשיבוא יום זה, יכול כל אדם לזכות לפי כוחו להשיג קביעות דברי תורה שירד ביום זה בתורה שבעל פה. ולכן קבעו למועד. והוא כותב בספר בני יששכר שיש סדר דגלים שכתב אותם האריז"ל, כל אחד נגד חודש. חודש אייר הוא כנגד יששכר. מבני יששכר יודעי בינה לעתים. כלומר, היה להם את הבינה, את החוכמה הגדולה הזאת. מי גרם שיהיה ברכה גדולה? הוא אומר, שמן ססון מחבריך. מי ממליך את רבי שמעון? זה חברים שלו. כשהם למדו את התורה עם מידות טובות, הם גרמו שכל התורה תישאר בעם ישראל, וכשהתורה נשארה בעם ישראל, וזה שהוא כתב, על זה יש לנו הכרת הטוב לרבי שמעון בר יוחאי, שכולנו שמחים בקברו, ושמחים ביום זה, לא אומרים תחנון, מה זה כוח של תפילות ושמחה בל"ג בעומר. כמה אדם צריך לנצל את הימים הקדושים האלה. אני רוצה רק להביא לכם על הנקודה הזאת, כמה אדם יכול לזכות בזכות התורה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, היה לו כוח שאיפות גדול. הוא אומר, אם ראיתי בני עלייה והם מועטים, ראיתי בני עלייה והם מועטים, אם אלף הם, אני ובני מהם, אם שניים הם, אני ובני הם. זה לא גאווה? אני ובני הם? שמעתי שפה רבי שמעון בר יוחאי אומר כך, אני חייב להיות בן עלייה. אם יש אלף, אני איתם. יש מאה, גם אני איתם. אם יהיו רק שתיים, זה אני והבן שלי. מה הצמיח את רבי שמעון בר יוחאי לכל המעלה האדירה שהוא הגיע? זה הגיע לנקודה הזאת שהוא ישב ואמר, אני אהיה בני עלייה בכל מצב. אני אהיה בכל נקודה בכוח שלי בדברים האלה. אני רק רוצה להביא לכם כמה אדם שמנסה לחפש את הכוח
אני רוצה לעשות, הנה באמת הפרי חדש כותב, שמה יש ביום ל"ג בעומר? שהוא יום שמחה על המשך התורה הנגלית, ועל השלמת התורה על ידי רבי שמעון בר יוחאי. על זה השמחה, השלמת התורה. בקיצור, כל יום ל"ג בעומר, התפקיד שלו, הוא על זה שאנחנו זוכים ללמוד תורה, שהתורה נשארה בידינו. ולכן, כמה טיפשים אותם אנשים, שביום ל"ג בעומר יכולים להתבטל מתורה בשביל, זה יום שצריך להתחזק בו בלימוד התורה. כי זה כל כוחו של רשב"י. רשב"י היה תורתו אומנותו, יושב ולומד כל הזמן. אני רוצה לספר לכם, מה זה כוחו של רשב"י. היה קבוצה של אברכים, שנסעו למירון, והם נסעו ברכב. וכשהם נסעו ברכב, הם הניחו את הכובעים וחליפות בתא מטען מאחור. באמצע הדרך רצו לעצור להפוגה לשירותים, דברים, לשתות. והם ירדו, אז אחד פתח את התא מטען מאחורה, הם לא שמו לב, כובע של אחד האברכים אף. הוא מגיע למירון, מחפש את הכובע, אין את הכובע. זה הכובע היחיד שלו לשבת וליום חול. לא מצא את הכובע. אוי, איפה נאבד הכובע? אומר לו, אולי פתחתי, לא יודע. דן, הוא חייב לשלם, לא חייב לשלם. שורה תחתונה, הוא מתפלל בלי כובע. הוא נמצא במירון, אומר את כל התהילים בלי כובע. הולך, כולם, כולם, מה יהיה? הוא לא יודע. והנה, היה שם שם. הגיע נהג מסעית לתחנת הדלק. לשתות כוס קפה לי. להתעברר, הוא רואה פתאום כובע על הרצפה. אתם מכירים, יש אנשים חילונים שרוצים לדפוק. לתפוס כובע כזה, כאילו להתלבש בו, למצוא חצומי קצת. מרים את הכובע, הוא רואה שם שם. נתנץ באותו יהודי, נהג מסעית, ניצוץ היהודי. אמר, אולי עשה שם את הבדה, הוא מרים טלפון. הוא אומר לו, תגיד לי, במקרה עבד לך כובע? הוא אומר, תודה, תודה, עבד לי הכובע. הוא אומר, איפה אתה גר? הוא אומר, אני גר בבני ברק. איך אני הגיע אליך? אמר לו, סיכמו שהוא יגיע לגשר קוקה קולה, הוא יחכה לו בגשר, ושם הוא ייקח את הכובע. באמת המסעית הוא מגיע האחרונה ליד גשר קוקה קולה, שם ליד תחנת הדלק פז, והוא באמת חיכה לו, הוא עולה למסעית, ואומר לו, תודה, אני מודה לך. ואז הנהג מסעית אומר לו, תשמע, באמת, אבא שלי נפטר, אני לא יודע מה לעשות לי, לא נשמתו, אני לא יודע ללמוד. אז הוא אומר, מה אתה לא יודע? קודם כל הוא הביא לו קלטות, הראה לו איך שמתחברים בטלפון לכל הלשון ולכל השיעורים. הוא נתן לו כמה רבנים מאוד מעניינים שישמעו את השיעורים. הוא אמר לו, אתה נוסע כל היום במסעית, במקום לשמוע שטויות שאתה לא זוכר מה היה, בוא תשמע דברים מעניינים, סיפורים מעניינים. ואמר לו, תתחיל להיכנס פה כל פעם רב, עד שתחבר לרבנים שאתה אוהב אותם, ותעשה אותם. ב' הוא אמר לו, אני מבטיח לך שאני אגיד קדיש, לקח איתו מספר טלפון, אני אגיד קדיש לי, לא נשמת אבא שלך. באותו אברך אמר את הקדיש ולמד משניות. וככה הוא הזמין אותו אחר כך לסיום המשניות פה בבני ברק. והיהודי הזה התקרב, וכל זה התחיל בגלל הכובע שאף. ומתי הכובע אף? כשנסעו למירון. גם כשנוסעים למירון, מהנסיעה לרבי שמעון בר יוחאי, יוצא נהג מסעית שיושב בדרך לשמוע שיעורי תורה. יוצא נהג מסעית שבזכותו לומדים משניות לילוי נשמת אבא שלו באקו, הוא הנהג מסעית מאקו. מי מכיר שם, מאיפה הוא יגיע בכלל לתורה ויראת שמיים? לראות מה אפשר לזכות ביום ל"ג בעומר, בעוד חיזוק במעלות התורה והיראה, אמן ואמן.